רוני ססובר, שלום לך. אהלן, צהריים טובים. מה נשמע? ברוך השם, הכל טוב. תראי, אני צריך להציג אותך כמנכ"לית פורום הורים למען המסורת. נכון. שזה כבר, דרך אגב, שפו גדול, תכף נרחיב על זה. מותר גם להציג, אבל מה, עם ימינה? חברת מפלגת ימינה? לא, אני נמצאת ברשימה עדיין. איזה מקום? אני כבר לא יודעת היום, עם כל מי שעזב, פרש, הוא עזב, אני חושבת שאני מקום 11, אבל אל תתפוס אותי במילה. את רוצה להגיד את עצמך חברת כנסת. בוא נראה. מה, האם... לא, לא ריאלי, נכון? אבל... לא, לא ריאלי, אני... תראה, הם לא באמת ייתנו לי להיכנס. למה? למה שלא ייתנו? בוא נגיד שאני מהמתנגדות היותר ווקליות של הממשלה הזאת. טוב, אנחנו נגיע לזה, בהמשך, אני לא אוותר על זה, גם כמובן לדבר על בעלך, גיל ססובר, הנסיך, על כל זה אנחנו נדבר, אבל רגע לפני זה ביקשנו, כי את מאוד פעילה ברשתות החברתיות, וגם העלית היום אחד הציוצים שתפסו את עינינו, בואו נראה את הציוץ, איפה זה? ברח לי. רגע, אני לא רואה. אורן, אולי אתה יכול להקריא... מורן, את יכולה להקריא מהאזור שלך? אנחנו גם... עם המשקפיים אמנם רואה את העתיד, אבל לא כתב כזה ככה. די, צריך להפסיק את הטרנול, לרדת מהסחרחרה שעלינו עליה, ולהשיב לעולם את הסדר. גבר לא יהיה בהיריון לעולם, גם אם ירגיש הכי נשי שיש, וכל דבר צריך להיות גבול, פשוט די. את כותבת את זה על אימוג'י חדש, נכון? בקרוב באייפון אימוג'י. של גבר בהיריון. כן, במסגרת הטרללת הפרוגרסיבית שאחזה בעצם בכל מוסדות השלטון, באמת, בכל מקום זה נמצא, אותי באופן אישי הכי מעניין, ובזה אני מתעסקת סליחה, מערכת החינוך, זה נכנס לשם, וזה פשוט עושה שמות, וזה מטמטם את הילדים, וזה מטמטם את ההורים, תכלס, שבעצם בינתיים עדיין רדומים ועוד לא מודעים, להשפעה המסוכנת ממש על הילדים. הם לא, אורן, הם לא מודעים, הם ישנים, הם חושבים שאנחנו בענייני שוויון מגדרי וקבלת האחר והאכלה וכל מיני ביטויים נורא יפים וצלופנים. רגע, שנייה, רוני. סיטואציה מטורפת. פה אנחנו רואים את העניין הזה של אימוג'י. אני חייבת להתערב, שלזינגר, אני יושבת ראש פורום מקדמות שוויון מגדרי, ואני פשוט מזועזעת מהאימוג'י הזה, ואני מה זה בצד של רוני. זה פשוט, ממש ככה. אני חושבת שאנחנו עושות נזק לשוויון המגדרי. יש שם נשים שצריכות קול בקוף, וצריכות באמת שאנחנו נאבק בשבילם, ולתת להם דחיפה למעלה, ולהרים אותם, ולהכניס אותם לדירקטוריונים, ולחברות, ולתפקידים בכירים. מי שמתעסקת בדבר כזה, ובכל השינויי שפה, ובכל הדברים האלה, אני מצטערת, היא ממש לא פמיניסטית בעיניי. אבל רוני, יבואו ויגידו לה. אני חושבת שדרך הטבע שלנו כנשים זה להכיר במה שאנחנו יכולות, וגם במה שהם לא יכולים לעשות. הרעיון הוא להכיר בזה שגברים ונשים הם שונים. נכון, תודה רבה. ויש יתרונות לנשים ויש יתרונות לגברים, וכל אחד בתפקידו יודע במה הוא הכי טוב. יש נשים שהן יהיו... אבל רוני, את תל אביבית, נכון? את תל אביבית, את מסתובבת בתל אביב, יש קהילה גאה, יש טרנסג'נדרים. בסדר, אני לא... ואני אומר, יגידו לך, היום זאת מציאות שקיימת, סליחה, למה אתם מניתנו? אין בעיה, אני לא נכנסת לחדר המיטות של אף אחד, אני לא אומרת לאף אחד איך לחיות ומה לעשות. אני אומרת, ברגע שאתם נכנסים לתוך מערכת החינוך הממלכתית, כשזה מגיע לכלל האוכלוסייה, רגע, מה זאת אומרת זה מגיע למערכת החינוך? לא הבנתי, זה אימוג'י באייפון, זה סיפור של אייפון. מה זאת אומרת מגיע למערכת החינוך? זה סימפטום לכל מה שקורה. מה, דוגמאות. רוני, תסבירי לו. תספרי לו שהוציאו את המילה אבא ואימא ממערכת החינוך. עכשיו יש מקבלי שבת, אין אבא ואימא של שבת. בדיוק, אין אבא ואימא של שבת, יש מקבלי שבת. היום נכנס פיילוט של מערכת החינוך, שהיום אנחנו נלחמים בהסללה, זה עוד איזו מילה מאוד נעימה כזאת שמדברים. השניות האלה. נלחמים בהסללה, ואנחנו נעודד את הבנים לשחק במטבח ובבובות, ואת הבנות לשחק בחצר ובכדורגל. למה לא לתת להם פשוט לבחור מה שהם רוצים? יש בספרי... אף אחד לא מונע מילד שרוצה לשחק במטבח, ללכת לשחק במטבח. אבל לא הכרתי ילד שגדל ושיחק בבובות, שחס ושלום, זה הסיבה. אגב, את יודעת מה? זה אפילו יותר פרימיטיבי מאנשים חשוכים. כי מי שחושב שילד ששיחק בבובות, זה מה שיגרום לו להיות אולי גיי או מתקדם, הוא כל כך טועה. בסדר? האנשים האלה, כל ה... האוכלוסייה הלהט"בית, באמת, אני לא מאמינה איך הם מגבים את זה בכלל, כי זה פשוט לצחוק להם בפנים. יושבים אנשים סטרייטים,
שבכלל לא חוו רבע ממה שהקהילה הלהט"בית עוברת, אוקיי? והם פשוט צריכים להתמודד עם אנשים שבאים ואומרים להם איך הם צריכים להרגיש, איך הם צריכים להיראות באימוג'ים, איך הם זה לא עובד. אני אגיד לך מה הבעיה. המטרה הסופית של כל העולם הזה, הפרוגרסיבי, הוא להפוך את מדינת ישראל היהודית למדינת כל אזרחיה. רב-לאומית, בואו נטשטש את הגבולות, בואו נטשטש את המגדר, נטשטש את הזהות היהודית, וככה אנחנו נגיע למדינת כל אזרחיה. אגב, דבר כזה מוחק יותר נשים ממה שזה ניסה לעשות, אגב. בואו, אני אגיד לכם מה אני רואה פה. אני רואה פה מערכת של הפחדה והשתקה כלפי כל מי שמתבטא כמו שאת מתבטאת, רוני, כלפי כל מי שאומר את מה שאת אומרת, מורן. אני אמרתי מקודם שאנשים והורים מודעים, אני רואה את זה בסביבה שלי, במשפחה שלי, בחברה, אני מסתובב כמעט בכל מקום בארץ, רק מה, אנשים מפחדים לדבר. כי היום נוצרה מציאות שמישהו טבעי, אותנטי, מסורתי, מורשתי, קצת יותר, הייתי אפילו אומר, לעתים פרימיטיבי, הוא חשוך, הוא מנותק, הוא מסוכן לציבור. נכון. זה אחד. הדבר השני, מוכרים פה סיפור לילדים וילדות שגדלים, שהכל מותר, שכולם שווים, הכל נהיה פה חגיגה אחת גדולה. זה כבר לא עניין של להגיד, יש לי ילד או לילדה רגשות, ושילחו עם הרגשות שלהם. מעצבים להם רגשות, ומעצבים תודה. הדבר הזה פסול. והכי מסוכן, זה העובדה שבאמת מי שמדבר, הולכים לו על הראש, והופכים אותו לא לגיטימי. אני אומר לכם, אני לא רואה אותם ממטר, וצריך להמשיך להגיד את הדברים האלה. ולכן הקמנו את הפורום. צריך לקבל את כולם, סליחה, רוני. סליחה, שלזינגר, סליחה, חברים. צריך לקבל את כולם, ולהכיל את כולם. אבל אי אפשר לעשות כפייה הפוכה על הצעירים והצעירות של היום, על ההורים, על המשפחות. אי אפשר לנתק את מה שהעולם גדל עליו במשך כל כך הרבה שנים, ולהפוך אותנו לחוצנים. רוני, תגידי. זאת בדיוק הסיבה שהקמנו את הפורום של ההורים למען המסורת, כדי באמת לתת גב לכל ההורים שנתקלים בתופעות. תופעות כאלה של מגדר או של הדתה, שזה גם דרך לנתק את הזהות היהודית מהילדים, ובעצם לפנות אלינו, ואנחנו נעזור להם, אנחנו נשמיע את הקול שלהם, אנחנו נביא את זה קדימה, ולא ניתן להם ליפול תחת הטירוף הפרוגרסיבי הזה. אבל תגידי, שאת אומרת את הדברים האלה ממקום מושבך בצפון תל אביב, מה את חוטפת בקבוצות הוואטסאפ השכונתיות? של בתי הספר, של הילדים. אגב, הבעיה לא רק בתל אביב, יהודה, עם כל הכבוד. אבל אני מנסה לדבר עם האורחת. כאילו זה לא קורה בצפון, וכאילו זה לא קורה בראשון לציון. אבל האורחת שלנו מתל אביב, אז אני מנסה גם שתיתנו לה להשכין. אז אני אסביר לכם, בתל אביב, אני קודם כל כימנית, אני כבר מזמן נתפסת כחשוכה ופרימיטיבית ופשיסטית וכולי. אני כבר רגילה לכל שמות הגנאי האלה שהם מפילים עליי בדרך כלל. אז אני באופן אישי לא מתרגשת מזה, אני גם יוצאת נגד זה בבית ספר של הילדים שלי, עם הספר תורה שלו התקבל, ושעות שירדו וכולי. אבל... רגע, רגע, מה זה ספר תורה שלו התקבל ושעות? בטקס קבלת תורה של הבת שלי, אנחנו קיבלנו מחברת ריקה, עטופה בזהב. די, נו, די, די, אל תגידי לי. מחברת ריקה, ואף אחד לא ידע ולא היו מרחשיות. שקוראים לי את הגוף, אל תעשי לי את הסיפור. כן, אז אני אומרת לך, דברים הזויים קורים, ואם אני לא הייתי יודעת להשתמש בכל הקשרים שהצלחתי ליצור, אז גם לא היו ספרים. איזה בית ספר זה, רוני? בצפון תל אביב, שלושה בתי ספר שלא קיבלו את חומש בראשית. תגידי, יש לך שותפים לאג'נדה הזאת בבתי הספר? זאת אומרת, או שאת נטע זר? האם המשוגעת של החוצה? כל הזמן אומרים לי, איך יש לך כוח להילחם בזה? עזבי, שטויות, איך היה בבית ספר, היה כיף, בזה נגמר הסיפור. את יודעת מה מרגיז אותי? כי אני זוכרת אותך ברשימה שלי, ימינה, אני מאוד מחוברת, הייתי מחוברת לנשים ברשימה, ואני אמרתי, הנה רשימה של נשים שיבואו מהמסורת, ובאמת ידברו את הכל, שדרך אגב גם אני מדברת. ואני רוצה להגיד לך שבאמת חורה לי שלשם המפלגה הזאת, שראש הממשלה יצא ממנה, באמת, והקול שלך לא נשמע. זה חורה לי, ואני אומרת את זה באמת, הנה, הצמרמורת והעצבים בגוף. להפך, שמעו אותה. אם באנו לכאן מחויכים, נראה לי אדם. שמעו את רוני. אני מבינה אותך, אני מבינה אותך, אבל זה עוד יותר כואב לי בבטן, שראש הממשלה שלנו, איש חובש כיפה, מסוגל, באמת, באמת, שהילדים שלו יעברו את הדברים האלה. רעננה לא רחוקה מתל אביב, חברים. אני אגיד לך... אורן, מילה ואני רוצה לחזור לרוני, כן. שמרו אותה טוב ועושים ההפך הגמור. מביאים רפורמה בכשרות ומוחקים את הכשרות. נכון. מביאים רפורמה בגיור ומוחקים את העם היהודי הלכה למעשה. בדיוק. חבר'ה, יש פה מערכת שלמה של ערב רב שחי בתוכנו, שמשתמש בכל הכוחות שיש לו כדי למחוק את עם ישראל. מה, בסוף... יש את הרפורמים, יש את הרפורמים. אני זוכר את עצמי בכנסת. בחיים שלי לא ישבתי והפרעתי לאורחת. אני מתנצלת, רוני, זה... הכל בסדר.
בסוף ראש הממשלה ומפלגת ימינה לקחו את הקולות שלנו ושל אנשים כמוני והשתמשו בהם לרעה. בעצם הקימו ממשלה שאף אחד מאיתנו מהאנשים כמוני... זאת הסיבה שצריך למחוק מפלגות כאלה, אם המחוק יום אותנו. ואני בטוחה שבבחירות הבאות אנחנו נתפרד לשלום. אז זהו, אז תגידי, כן, אורן, משפט אחרון, ואני רוצה ממש לחזור לרוני. אפילו לתת לה לנסות להשלים שניים, שלושה משפטים ברצף. תשמע, אתה יודע, אתה מביא נושא שהוא סופר... אני שמח! אתה מביא אירוע שבאמת מדבר על חורבן של עם ישראל, לא פחות ולא יותר, ואתה מצפה שיהיה פה דיון רגוע. זה לא יכול לקרות. אני רוצה להגיד לכם בכאב אמיתי. דיברו אז על סדום ועמורה, אברהם אבינו חיפש צדיקים, צדיק אחד לא מצא. אני אומר לכם, סדום ועמורה זה כאן, לשם אנחנו. רוני. אתם רואים את כל האירועים, את כל הפגיעות, זה הכל מתקשר והכל ביחד, צריך להתעורר. ואומר לך את זה אדם שהוא לא חובש כיפה ולא שומר את כל התורה והמצוות. אני יכולה להגיד לך, היום הייתה ועדת חינוך, היה דיון של ועדת החינוך בכנסת. ושם בעצם דיברו על גופים זרים שנכנסים לתוך מערכת החינוך. ואני יכולה לספר לך שבתוך מערכת החינוך יושבים היום גופים שמקבלים הון עתק מממשלות זרות, מקרנות זרות. בעצם כסף זר נכנס לתוך מערכת החינוך, כסף שבעצם בא לשנות את אופייה וצביונה היהודי של מדינת ישראל. וזה הדבר שצריך באמת להקפיץ את כל ההורים שמאמינים בישראל יהודית ודמוקרטית. תגידי, רוני, מתי הפעם האחרונה שדיברת עם נפתלי בנט? לפני, לא יודעת, 7 חודשים, מתי שהוקמה הממשלה. איילת שקד? גם. מה, מאז לא היה לך, מאז שיצאת בפומבי נגד הממשלה הזאת, אף אחד לא דיבר איתך? לא אמרו לך, את איתנו, את נגדנו, תחפשי לך בית אחר, שום דבר, אין קשר? לא, גם אין לי מה, אתה יודע, אני אמרתי את שלי, אני אמרתי את שלי גם לחברים האחרים שם. מבחינתי, עד שלא תיפול הממשלה הזאת, עד שלא יקום האחד האמיץ מתוך חברי הכנסת של ימינה וישים סוף לפרסה הזאת, אין לנו... יש כזה? יש כזה? לא יקרה. תשמע, הם בבעיה, הם בבעיה, כי זה הסוף הפוליטי שלהם. הכיסא חם מדי, רוני, הכיסא חם מדי. הם מכורים לשררה. בדיוק, הם מכורים. נוח להם, תראו, בממשלה הזאת יושבים אנשים שלא ראו שלטון 3 עשורים ולא יראו עוד 300 עשורים. רוב האנשים שיושבים שם היום, אין להם כלום בחיים. אפילו בלשכת העבודה לא ייתנו להם לחתום. אז מה הם עושים? במונופול ישראל שבשביל קיבלו את הרכבת. מה אמרנו בתחילת השידור? ככל שיהיה רע יותר לציבור, הממשלה הזאת תחזיק יותר. אם רואים את שמי, את מחממת לי את הלב, רק תיקון אחד. הכספים האלה שמושקעים, שמגיעים, באמת כספים אנטישמיים, הם לא פה כדי לשנות ולפגוע רק בזהות היהודית של מדינת ישראל. הם פה כדי לפגוע בזהות היהודית של עם ישראל. זה נעשה לאורך הדורות, ואנחנו מתמודדים מול האויב הזה כאן ועכשיו. זו אחריות שלנו לעמוד איתנים ולנצח. וצריך לזכור שהם קיימים, הם עובדים בדבר הזה של מחיקת הזהות היהודית כבר 2 עשורים לפחות. רוני ססובר, לאן פנייך מועדות בבחירות הבאות? סליחה? לאן פנייך מועדות בבחירות הבאות? לא יודעת, אני עכשיו בינתיים עסוקה בלעורר את ההורים שכולם יתעוררו ויבואו איתנו עם הפורום. זה חשוב. ובעצם נציל את הילדים שלנו. זה יותר חשוב. ואמרתי גם שזה, מה שלום גיל דרך אגב? בכל זאת, אי אפשר בלי מילה על גיל ססובר האגדי. לא גיל, מה שלום הוגו, נשמה? הילד. אגב, אנשים שעיצבו את דורות ה... נו, אז מה שלומו? גיל מדהים, בעזרת השם, יתחיל גם פה בקרוב. באמת? כן. הופה, לא ידעתי. בתור שם חם או יפת? לא, אני... נחמד. רוני ססובר, מנכ"לית פורום הורים למען המסורת, תודה רבה שהלהטת את האולפן, ותודה רבה לך על העבודה שלך. תודה רבה. והסוגיה הזאת חשובה. רוני, יש לנו כאן...